שלום לכולם, שמי עמיחי בנט. לפני 6 שנים וחצי חזרתי משליחות, הייתי מנהל בית ספר יהודי בוויניפג, קנדה, ואומרים שמי שנעקץ ביתוש הזה של השליחות והקשר עם התפוצות קשה להיגמל ממנו. וב5 שנים האחרונות אני עוסק בקשרים בין צעירים יהודים בארץ ובעולם. כמי שגדל בישראל, אני חושב שהאתגר הגדול, אולי גדול יותר, אנחנו כולנו יושבים ואומרים פה יהודי התפוצות, צריכים להיות בקשר עם ישראל, אולי יתרמו כסף, אולי יטעו עצים ביערות קק"ל, אולי יעלו לישראל, אבל אחד האתגרים, בנוסף לאתגר הזה, הוא האתגר של הישראלים. הישראלים לא יושב במודעות שלהם בכלל יהודי התפוצות. אם נעצור מישהו ברחוב, לא מישהו בחדר הזה כמובן, אבל נעצור מישהו ברחוב, ניתן לו איזה חידון טריוויה אפילו על יהודי התפוצות, תפוצות ישראל, אנחנו לא נגלה שזה אפילו במודעות שלהם, אפשר לדבר על ידע. מבחינתם זה עדיין גולה דבויה. כן, שמעתי גם פעם הרצאה על מי כששואלים את הישראלים איפה הם גרים, יהודי התפוצות, הם גרים בגולה, שזה מקום אפור ומסכן ומסוכן גם כן. לעומת זאת שיוצאים לחופשה, יוצאים לחופשה בחו"ל. זה מקום כיפי, ונהדר, ונחמד, ועשיר, וכו'. אז באמת, יש עוד מה ללמד את המודעות שלנו אפילו. אז דיברו קצת על האתגרים, על הבעיות, אחד הפתרונות שאנחנו מציעים, זה באמת אותו קשר ישיר בין הצעירים היהודים שגרים בישראל והצעירים היהודים שגרים בתפוצות, קשר ישיר שבו התלמידים, לצורך העניין, מתלמידים צעירים בכיתה ה' או ו' עד סטודנטים בגילאי האוניברסיטה ומעלה, שיוצרים קשר, כל קבוצה בישראל, או אפילו נגיד נאמר אפילו כיתה בישראל עם כיתה מקבילה בתפוצות. אתמול, למשל, עשינו שיחת וידאו קונפרנס בית ספר באפולה, בית ספר חטיבת ביניים ממלכתית, אורן באפולה, עם בית ספר Heritage Academy בספרינגפילד, מסצ'וסטס, וכשרק נכנסתי אפילו בשער בית הספר, אחרי הלימודים כמובן, 4 אחרי הצהריים, שזה 9 בבוקר בארצות הברית, קידמו את פניי כל התלמידים והתלמידות, הגעת, יופי, איזה יופי, אנחנו כל כך רוצים כבר לראות אותם, כי הם בקשר מקדים. זה לא רק שלום ללחוץ ידיים, אלא ממש קשר של שנה וחצי לפני המפגש, שהולך להיות בעוד חודש ימים. וזה באמת הדרך הכי טובה ליצור גם את כל התוצאות והתוצרים הבאים, בין אם זה בגילאים מבוגרים יותר הסברה ישראלית או הבנה לפחות לישראל, ובין אם זה אולי גם בעתיד עלייה, אנחנו לא יודעים כמובן, אבל שוב, הדרך לפתוח את הדלת לקשר בין יהודי התפוצות, ותמיד יש לנו הפתעות. אני יכול להביא כל מיני דוגמאות, אבל לפעמים אנחנו אומרים לפעמים אותם by products, אותם דברים שבאים כאילו בעקיפין, הם לפעמים אפילו המטרה הראשית של הקשרים. מיכל, אתה יכול לתאר קצת במספרים? אוקיי, יש לנו כרגע 25 זוגות של בתי ספר שאנחנו פועלים איתם, כלומר 50 בתי ספר בישראל ובתפוצות. אנחנו פועלים כמחצית בצפון אמריקה, 7 מתוכם בברית המועצות לשעבר, וגם בדרום אמריקה, באוסטרליה, באירופה, בתי ספר, גם ארגוני סטודנטים וגם תנועות נוער. אנחנו כבר מאות תלמידים בכל שנה, כרבע מהם גם מגיעים בפועל לישראל. בחודש הקרוב יש קבוצה שהזכרתי מארצות הברית וגם קבוצה מפרו שמגיעה. השיתופי פעולה שיש לנו עם המשרדים והארגונים שיושבים מסביב לשולחן, גם שיתוף פעולה עם הסוכנות היהודית, שותפות 2000, שבה בעצם ארגונים כמו הסוכנות היהודית בעצם אומרים, יש לנו את המטרה, אותה מטרה, או מטרה מאוד דומה למה שאתה מציג, בוא, תהיה שותף שלנו, או תעשה את זה בשבילנו, כל אחד, כל שותפות על פי האינטרסים שלה, אז באמת תודה, נשמח כמובן להרחיב את השיתוף פעולה הזה, גם תוכנית חפציבה שהוזכרה כאן, שהיא תוכנית של משרד החינוך, בברית המועצות לשעבר, גם כן יש לנו שיתוף פעולה מאוד פורה איתם. נשמח מאוד בעצם להעניק את הכלי, את הפלטפורמה שאנחנו... כמה עולה הפרויקט בעצם? התקציב השנתי הנוכחי שלנו ל-25 זוגות של בתי ספר הוא $160,000 לשנה. שזה, כשאני יושב עם כל מיני אנשים, אומרים לי, נו, מה הבעיה? שמישהו אחד יכתוב צ'ק וגמרנו. אז אני מעביר את השאלה הלאה כמובן.
אז חגי, תכתבו צ'ק. אני אכתוב את הצ'ק, אין בעיה. רגע, הדבר אחר כך. יש לי פה תודה רבה. צ'ק פתוח של המשרד. תודה רבה, אבל באמת בגלל שהטכנולוגיה היום היא כל כך מתקדמת, ויושבים אנשים בכל העולם ומקשיבים לדיון הזה, דבר שלפני שנים מעטות היה מדע בדיוני, אז כשאנחנו התחלנו את הפרויקט לפני 5 שנים, אז היה צריך לנסוע, נגיד החבר'ה מעפולה היו צריכים לנסוע לבית שאן, כי שם היה את הציוד של הוידאו קונפרנס, החבר'ה ממסצ'וסטס היו צריכים לנסוע לקולג' המקומי, כי שוב שם היה את הציוד, שלא לדבר על ההוצאות הכספיות, לא רק של נסיעה, אלא של הציוד עצמו, של עשרות אלפי שקלים או דולרים. היום, לפני חודשיים, היינו בבית ספר בחיפה, בית ספר נופים, ממלכתי, בחיפה שהיה בטיול בירושלים, אנחנו פגשנו אותם פה בחצר בית המשפט העליון, הבאנו את המחשב הנייד, את האייפון, ושידרנו בשידור חי חלק, לא את כל הטיול שלהם בירושלים, אבל חלק מהטיול בירושלים, כאשר הכיתה התאומה בווילנה, בירת ליטא, יושבים עם הסמארטבורד ורואים בשידור חי, אחרי זה גם כמובן זה קוראים מה שנקרא teachable moment באנגלית, אפשרות ללמוד עכשיו על המקומות שהם ביקרו, לכתוב, לקרוא, לצלם. הטכנולוגיה הרבה יותר זמינה היום, באמת חבל שלא ננצל אותה, אז העלות מאוד נמוכה, אנחנו מאוד נשמח לתת את הכלי הזה. אני אציין שאני פגשתי את עמיחי לפני מספר ימים, מאוד התרשמתי מהפרויקט ולכן גם ביקשתי שיבוא ויציג את זה, כי אני חושבת שזה בדיוק הכיוון של העתיד, כשאנחנו מדברים על איזו פעילות צריך לעשות במדינת ישראל, כדי לחנך ישראלים לקשר עם היהודים בעולם, אני חושבת שאין כלי יותר חזק מהכלי של הקשר הישיר, במיוחד שעכשיו הטכנולוגיה נעשית כל כך זמינה וזולה, בעיניי הצגתם כל מיני return on investments בהתחלה, זה נראה לי אחד הדברים המעניינים, ולכן גם היה לי חשוב שתחשפו לזה פה. תודה רבה.